והמוזיקאי חיים רומנו, שהיה איתו שם, בפריז, עם ההצלחה ועם הפחד. אנחנו ננתח גם את מכתבו האחרון שהתקבל אחר ניסיון ההתאבדות הראשון שלו, ואת האפשרויות הרפואיות להצילו שניתחו על ידו. מייק גרנט, לסמואת אמה. שלום לכם, בנות להקת אלינת. מההיסטוריה. אבל כל, יש לכבד את ההיסטוריה, אתם קדמתם לשוקולד מנטה מסטיק. נכון. אז ספרו לי על הפגישה הראשונה עם האליל. בשר קצת. ואחרי דקה וחצי הסתכל למרגן שלו ואמר לו בסדר. וככה... תכף נגיע לרגעים האינטימיים בהמשך הסיור, אבל קודם כל הבמה. את היית בערת מזל, אלא את שרת איתו שיר, את סאמר טיים. נכון. זה עלה לך ביוקר. זה עלה לי ביוקר. כי? כי אנחנו עמדנו צמוד, רקדנו סלו צמוד, ושאלנו סאמר טיים, הוא חיכה את... מייק, אני אוהב אותך, מייק, אני אוהב אותך, וכשהוא פתח את החולצה ראינו שהוא לובש חזייה מתחת. אנחנו באותו רגע פשוט נשנקנו. חיים רומנו, אתה היית שם בפריז. לא יד אליהו, שזה גדול עלינו, אבל קטן על אירופה. והאיש היה... הכל, תהילה, כוח, כסף, הוא לא ידע ליהנות מזה. כל מה שהוא עשה, זה נראה כאילו שזה לא הספיק לו, זאת אומרת, זה לא זה מה שהוא רצה. אם הוא, כאילו בחורות, היה לו את כולם, זה לא עניין אותו. בגדים, מכוניות, הכל היה לו, הוא לא נהנה ממה שה... הוא יכול היה לנסוע לאן שהוא רוצה. לאן שהוא רוצה, הוא יום אחד ישבנו אצלו בדירה והוא פתאום הרים את הטלפון ככה... לא ידענו, הוא פשוט אמר, מתי יוצאת הטיסה הבאה לבהמאס? אמרו לו, תוך שעתיים, אמרת, אני רוצה כרטיס, לקח איזה תיק וזה, עזב אותנו אצלו בבית, נסע, מחרת בבוקר הוא חוזר, אמרת לו, מה קרה? אמר לי, חרה של מקום. בהמשך אנחנו נביא את המכתב האחרון שלו לחבר בארץ, וננסה בעזרת אלון בן יוסף הגרפולוג לתהות על פי האותיות, האם היה אפשר למנוע את הסוף? נחשוף גם את הטיפול הרפואי שהוא דחה. מייק ברנט, בסמואת אמה. אתם מתגייסות, אתם באות אליי. מה זאת אומרת, אתם באות אליי ואני משבץ אתכם בלהקת צבאית. מה יצא מזה, ליאורה? להקת פיקוד מרכז, צוות הווי צנחנים במלחמת יום כיפור. הלוויות שלו. כן, כל פעם שהוא היה רואה אותנו בהופעה, הוא היה שולח לנו איזשהו פתק קטן וללוויות שלי, ותודה מהאלוף. אז בעקבות זה את גם מלחמת את השיר, אלה, נכון? של להקת פיקוד מרכז, איך הוא? אי שם בבקעה. תזכירי לי. אי שם בבקעה, אי שם בבקעה, וכולי וכולי. נערת הליווי של מייק ברנט, המלחינה של להקת פיקוד מרכז. אז את מאז לא רק זמרת, אלא מלחינה בזכות עצמך. ואת אשת עסקים, יש לומר, ויושבת ראש על סם במסגרת עיסוקייך. אני לא סתם אומר מלחינה, כי אלה שריף, כולם אומרים, אשתו של נועם שריף. לא! היא עסקה במוזיקה עם מייק ברנט עוד לפני נועם שריף. יש לך ימי התרגשות בימים אלה? כי היצירה שלך ואולי השמיים ריקים לפני בחורה באמריקה? נכון. איפה? Okay. עכשיו, היצירה הזאת נכתבה על פי יומני השואה של אבא שלך, זכרו לברכה, נכון? נכון. אתן ידעתן אז... שאימא של מייק, שדרך אגב, אתם יודעות איך קראו לו בבית? לא. מוישלה. כן. אוקיי. היא הייתה ניצולת שואה. מאחד הקטעים הכי קשים בשואה. זה ייחשף בסרט לסמואת אמי הערב. היא הייתה מהמטופלות של מנגלה, וזה היה צל כבד בבית. אוקיי. לא ידענו. בדיוק כמוך. אז אצלך דור שני לשואה, זאת אומרת, יש לך את התרפיה האומנותית שלך, הייתי אומר העצמית? בהחלט, כן. מייק ברנט שמר הכל לעצמו. נכון. אני דיברתי עם דוקטור קטיה פילוסוף, הפסיכיאטרית, שצביקה ברנט, אחיו, פנה אליה לאחר ניסיון ההתאבדות הראשון שלו בז'נבה, וביקש ממנה לעזור לאחיו. דוקטור קטיה פילוסוף התייעצה עם מישהו מהבוסים שלה, שהכיר את המשפחה, ואכן התרה שם סימפטומים של דור שני לשואה. היא כבר הייתה מוכנה לצאת לטפל פה בז'נבה, והיא לא נסעה כי הצוות הרפואי בשוויץ לא אהב את המעורבות הישראלית, ומייק ברנט נשם אז לרווחה שבארץ לא ידעו שהוא מטופל פסיכיאטרית. מדהים. אמא שלו אהבה אותו מאוד, אני זוכרת שהייתה באה לחלק מההופעות, הייתה אישה מבוגרת בלונדינית, מטולטלת, נראתה אישה קשת יום, נמוכה, שמנמונת, והסתכלה עליו בהרצה על כל נשימה שהוא צימה פה. אפשר היה לחוש שהוא זקוק לאהבה בלי סוף,
חבית בלי תחתית, ושהוא צריך לדבר עם אנשים, ואנחנו היינו קטנות, בנות 16, מה יכולנו לתת לו? ובכל זאת הוא חיפש את הקשר ולדבר איתנו. למשל? למשל, בנסיעות. הוא תמיד ישב איתנו, הוא אף פעם לא הזמין לעצמו מונית נפרדת. הוא נסע איתנו, דיבר, שוחח. הקטע הזה שהוא הזמין אתכן למלון? החדר שלו במלון, כי הוא פשוט הרגיש בודד והוא רצה לדבר עם מישהו, והיינו די בשוק, כי אנחנו עוד לא הקלנו שהאליל מדבר עלינו, אבל הוא אף פעם לא הרגיש שהוא עשה את זה, והוא אף פעם, זאת אומרת, מעולם לא היה לו קטע של התנשאות, הוא אף פעם לא היה לו גינונים של כוכב, הוא היה באמת בחור מתוק וחם ולבבי. הנה ההופעה הראשונה שחשפה אותו בפני מיליוני צופים באירופה, 1970, פסטיבל מידם לסמואטמה. כן, חיים רומנו, היכולת הקולית הזו שלו מזכירה לך סיפור במסעדת מקסים בפריז. כן, אנחנו היינו באיזה ערב במסעדת מקסים המפוארת והמפחידה, כי אי אפשר לנשום שם מרוב חשיבות של האנשים. מה אתה עשית במקסים? אנחנו היינו כל החבר'ה שמסביבו, הלכנו לאכול במסעדה שם, הוא הזמין אותנו למסעדה. וישבנו, ואני נכנסתי, ופחדתי לנשום, כי ראיתי שם כל המשפחות האלה עם הפפיונים, והכל כזה שקט מופתי, שומעים את המזלגות. והוא פתאום הסתובב אליי ואמר לי, חיים, יש לך אומץ להרביץ פה צעקה של טרזן? אמרת לו, מה, השתגעת? אמרת, אני מפחד לנשום, הוא אומר, להסתכל. סביב את הכיסא, הביא בשעגה של טרזן, והסתכל על כל האנשים. אנחנו היינו בשוק. אבל הוא... אנשים היו בשוק? בטח, כולם מסתכלים. זה מה, זה יכול... הניסיון שלו להתמודד עם הכוח שיש לו בידיים? כנראה. הוא המייק ברנד שיכול לעשות? אני יכול לעשות מה שאני רוצה. למדוד את קצה הגבול שלו, עד כמה הוא יכול ללכת על המעקה? כן. וכל הזמן הוא הרגיש שהוא לא שווה. שהוא לא עשה את זה. שהוא לא עשה את זה. הוא לא הרגיש אף פעם שהוא עשה את זה. לפחות לא בארץ. הקטע הזה של אלוויס רוצה להצליח בממפיס. כן, נכון. זאת אומרת, כל העולם קונה אלוויס, אבל כשהוא בא לממפיס, המורה שלה אומרת, אבל היה לך בלתי מספיק בחשבון. תראה, הוא למשל, הוא לא התקבל ללהקה צבאית בארץ. הוא ביקש להופיע במועדון התיאטרון בחיפה, כשהוא גר בחיפה בתור זמר, ואלי צבי אלי, שאתה מכיר אותו, הבעלים של המועדון, עשה לו בחינה, והוא לא קיבל אותו להופיע במועדון לילה בחיפה. אבל גם שהיו לו קבלות, חיים. כן. הוא למשל, כשאני הייתי שם בתקופה של הטור, אז בדיוק היה צריך לצאת איזה סינגל חדש. והוא היה מוטרד מזה, שאולי זה לא טוב, אולי לא יקנו. זה אחרי ההצלחה הגדולה שלו. כן. ואני זוכר את הדיבורים עם האמרגן שלו, הישראלי. הוא אומר לו, מה יהיה? אולי זה לא... אז האמרגן אמר לו, תשמע, מייק, עוד לא יצא התקליט, יש לנו כבר הזמנות במיליון וחצי עותקים. מה אתה רוצה? הוא פחד. זה כאילו... הוא לא האמין. כל הזמן הוא פחד שמשהו יקרה. תראה, אתה חיים רומנו עם הגיטרה מאחורי כל האומנים. בכל פריים שרואים כוכב ישראלי, רואים בקצה התמונה את חיים רומנו עומד עם הגיטרה. אתה מכיר אותם. זו תופעה שחוזרת אצל אומנים מצליחים? יש כמה שאני מכיר שיש להם את הפחדים. למשל? אבל זה אני שומר לספר שלי שאני כותב. בלי שמות, סיפור. לא, יש אומנים שמציעים להם סכומים אגדיים של כסף ושל הופיע, והם לא מוכנים. בארץ? גם. אריק איינשטיין? יש כל מיני תופעות. השאלה היא אם אצל מייק ברנד זו הייתה תופעה קלינית, דור שני לשואה, ילד שגדל לתוך הצלחה גדולה ממנו בהמון מספרים, שגם ילד נורמלי, בחור רגיל, לא היה יכול להתמודד איתה, על אחת כמה וכמה מישהו שהיה מועד לנפילה מלכתחילה. לא יודע אם אנחנו ערב כאן או בסרט אחר כך, או אם בכלל תהיה תשובה, ננסה להתמודד. חיים רומנו, תודה רבה לך. ננסה להתמודד עם השאלה הזו אחר כך בעזרת הגרפולוג, בעזרת סיפורים נוספים, מיד אחרי הפרסום. פינוקים של בחור צעיר ומצליח. לא, הוא ממש לא היה עם גינונים כוכביים, לכן אהבנו אותו כל כך. ושהינו במחצתו המון שעות, זה היה עשרות הופעות.
בכל הארץ, לנסוע ביחד, לחזור מאוחר בלילה. באמת הרבה זמן. תשמעי, בשנות ה-70 אני לא ילד, כבר הסתובבתי בשטח. זה שסיפרת מקודם שהוא נסע עם להקת הליווי באותו רכב, כבר אז צביקה פיק, ססי קשת ויגאל בשן נסעו לחוד. נכון. דודו טופז היה אז המנחה של הסיבוב, בועז שרעבי עם הפמלה שלו היה זמר החימום. כן, ודודו... ואלברט פיאמנטה עם הברנשים הייתה להקת הליווי. ודודו טופז סיפר לי שכבר אז באופי הנהיגה של מייק ברנט ראו שהוא תזזיתי. טוב, אבל אני לא פסיכולוג כמו דודו טופז. אילון, אנחנו השגנו עבורך את המכתב שהוא שלח ליגאל סלע ידידו, המתופף שלו עוד מימיו הראשונים פה במועדון הלילה של מלון דן בתל אביב, לאחר ניסיון ההתאבדות הראשון שלו בז'נבה, בהוטל דה לה פה שם, שהוא קפץ ונפל על הסככה של הקומה מתחתיו. לאחר כמה חודשים של אשפוז הוא כתב ליגאל סלע, הנה המכתב, הסיבה לכל זה, הוא צריך להתנצל בפני חברים בארץ, הוא מרגיש, עומס עבודה עצום, עייפות, שגרמו לדיכאון נפשי שהביא אותי למצב הזה. אני מקווה, עם רגל שבורה הוא כותב, שהכל יסתדר יותר טוב. קיבלת מאיתנו את הקלטת של הסרט, ראית את המכתב? אני ראיתי את המכתב וראיתי גם מכתבים קודמים שלו, שגם הוא שלח, אבל אני מדבר קודם כל על המכתב הזה. קודם כל אני אגיד שהוא בן אדם שהיה בודד תמיד. כלומר, יש הבדל, בעברית אין את המילה, אבל יש את ההבדל בין only ל-lonely. only זה כאילו לבד ו-lonely זה בודד. אז הוא לא היה לבד, הוא היה מוקף באנשים, בעולם מלא, אבל הייתה לו בדידות בנפש. מי שהוא היה ילד קטן, הוא איש היה, שהוא גדל מתוך זה להצניע את מה שאתה מרגיש מבפנים, ולראות שהעולם כאילו סובב. ככה הוא גדל, הוא גדל בבית שתמיד תמך, עברנו קשיים, בוא נהיה חזקים עם המותן. תראה, מכיוון שמדובר פה במשהו שהסיפור ידוע מראש, אז אין לך את המשחק הטלוויזיוני הרגיל של הגרפולוג שמנסה לגלות. אתה יודע מי זה, אתה יודע מה עלה בגורלו, תראה לנו מה אפשר לראות באותיות. בוא נשים לב על כתב היד, שהאותיות נכנסות אחת בתוך השנייה, הוא מנסה לחזק את האותיות. כאילו, ברגע שהוא מנסה לחזור על האותיות... אולי נחזור למכתב רגע, הנה, הוא במועדון כתוב... זאת אומרת, אני לא שווה מספיק, אני צריך לתקן את מה שאני אומר. יש לי רצונות, נשים לב שהנון, אתה והקוף, נעשו קצרות, הוא אפילו מושך אותם למטה. הוא איש שהתחיל, הוא חשב בתחילת הדרך שלו, שבעזרת החומר, הטף שלו כאילו גורפת, היא הולכת קדימה וחוזרת טיפה החוצה, היא כאילו גורפת. הוא היה איש שרצה, הוא חשב שבעזרת החומר, הכוח, הוא כאילו ישיג את העולם, ולאט לאט רואים שהנון והקוף יורדת, נעשית קצרות, והמיניות שלו, היצרים שלו, הרצונות, הוא רצה לקבוש את העולם, הוא רצה להשיג דברים, והוא הרגיש שלאט לאט המיניות שלו ירודה. הוא היה במצב נפשי מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, בוא נגיד, כאן הדברים היו ברורים וכתובים על הקיר. הכתב יד שהוא ככה מתרפס על כל הנייר, יש מחיקות הזאת, אנחנו רואים שיש נסיון להסתרה, את מה שאני מרגיש. כשהוא הרגיש שהמיניות שלו יורדת, בוא נגיד, הצד המיני, החומרי, כאילו הולך לאיבוד, הוא הרגיש שכבר אין לו מקום, אמר אני צריך לעצור את זה כאן. בפעם הראשונה זה ניכר, וכנראה לא טיפלו בזה, כשכבר המחנק הזה הגיע למצב שהיה לו באמת את הכל, אבל לא היה לו כלום. היה לו בדידות עצומה בנפש. ואני חושב שהרבה אנשים, מה שנקרא בדידות בצמרת, זאת המילה. הרבה אנשים, זה קורה להרבה זמרים שאני נתקל, גם שמגיעים, למשל ככה אנשים שפתאום מגיעים, כמו מדונה, שמגיעה פתאום ומחפשת עכשיו לצאת מההיי ולחפש פתאום קבלה ודברים, לחפש את האני שמדבר על מה שבאמת ירגש את הנפש. אילון, תודה רבה לך אילון. זה היה יפה מאוד לראות איך אתה מנתח כבר את הידוע. תודה רבה גם לכן, ליאורה ואלה. ולכם, אם אתם, חסר לכם או תיאבון לראות את הסרט, לא כולם יודעים.